א' שלי, תודה רבה על הכינוס הזה. אני בהחלט חושב שטענה אחת שאני מתחבר אליה לחלוטין, וזה הצורך בשיח ציבורי על נושא הגז ועל השקיפות. אני אגיד מה מטריד אותי קצת בדיון על ההפגנה וגם טיפה בכינוס הזה. ברגע שנושא כזה הופך להיות נושא פוליטי, סקטוריה, לא, אני לא בטוח, כי גם כאן אנחנו רואים ש... אני פוליטי מפלגתי, לזה אני מתכוון. לא, לא מפלגתי. ואני לא יודע, כרגע אני חושש שחלק ממה שקורה זה שאנחנו לוקחים את השיח הסופר מקצועי, ואני שמעתי את חברת הכנסת יחימוביץ' מדברת על הנושא הזה, שהיא מבינה בו לפרטי הפרטים, יש כאן סוגיות עמוקות שצריך לדון בהן, אבל ברגע שזה הופך לנושא מפלגתי... לא מפלגתי, לא מפלגתי, לא יודע. לא, חשוב לי להבהיר, מדובר במאבק, מדובר במאבק ששותפים לו חלק מאנשים בקואליציה. אגב, הוא לא שותפים לו. קודם כל, אני מאוד מקווה שזה נכון, אני רק אומר, אני לא בטוח שזה מה שאני רואה. אני אומר, עובדה שאני הנציג היחיד שיושב כאן, מהקואליציה, גפני שמחויב לזה, בהחלט. גפני, גם רחל עזריה. בסדר, אנחנו כולנו, רחל ואני מלווים את הנושא, והתחייבנו לזה. בסדר, נכון, אבל יש כאן אתגר. ודרי עד לפני שבוע היה בצד שלנו. הדבר השני, יש פה אתגר, זה אתגר, אני אומר את זה בצורה, אני מאוד מברך, ואני אומר, דיברנו על זה בוועדת כספים לפני שבועיים, הייתה התחייבות לפרסום כל הפרוטוקולים, הדיונים, אני מכיר חלק מהתהליכים מאחורי הקלעים של הדיונים, הם התנהלו, אכן היה תקופת בחירות, והרבה דברים התנהלו בתקופת בחירות, ולכן היה הזדמנות לנהל דיונים, בלי שבאמת היה להם מעקב ראוי ציבורי. ויש פרוטוקולים, אז א' צריך לדרוש שהפרוטוקולים האלה יפורסו. אבל דרשנו ולא קיבלנו. הוא שיקר לפני הבחירות. הוא שיקר לציבור. על מה? על מה? לא, לא, זה לא קשור. הוא אמר שהוא ילחם בגלל. זה דיון נפרד. הדבר השני, ופה אני בעיקר אומר את זה... אני מבקשת לאפשר לחבר הכנסת פולקמן... אז אני חושב שצריך לנהל, אבל הדבר השני שאני רוצה לומר גם מעבר לדיון הציבורי והצורך לא לעשות אותו מפלגתי, זה שיש כאן מגוון של איזונים, ואני אומר, גם שלי מכירה את זה היטב, זה לא רק הדיון, אני חושב שפה היו פה אמירות שנאמרו על מחר בבוקר, נלאים את הכל, ניקח את הכסף לציבור, חברים, זה לא כזה פשוט, המציאות היא לא שחור ולבן. אגב, הוא יש כאן... החלק שדיבר על כך היה נושא... נכון, אז אליו... גם בקרב מתנגדי המתווה הזה, ואני לא חושבת שיש אדם בר דעת אחד שחושב שהמתווה הזה הוא טוב למדינת ישראל, יש... פתרונות שונים ושונים. לכן חשוב לי, אני... לכן לא צריך להביא לידי הקצנה את עמדת המתנגדים המתווה כדי להדחיך אותה ולהפוך אותה ללא רלוונטית. בדיוק לזה אני חותר. אני חותר לזה שיש... אני לפחות בערך שעה שאני פה, חשוב שנדייק את המקומות שבהם ההבדל בין המתווה, ולמדתי לעומק את ההבדלים בין המתווה של דיוויד גילו למתווה שהיום מנוהל, ואני גם מכיר את עמדת האוצר שהיא לא איזה אחד לאחד מהעמדות שכרגע מדברים עליהן. איפה המתווה? מה זה? פורסם, את יכולה לקרוא אותו בלא מעט מקומות. לא פורסם, סליחה, פורסם. מוזמנת לשאול את חברת הכנסת שלי יחימוביץ', ספר לך בפרטי פרטים אם מכירה את המתווה. זה שכל יום שומעים דברים אחרים, המתווה, רוב האנשים שיושבים כאן בחדר, ודאי הפוליטיקאים מכירים את המתווים המתגבשים. הפערים הם לא גדולים. הפערים הם לא גדולים. אגב, אנחנו מכירים את המתווים בזכות אבי בראל, מאה אחוז, אבל... ולא רק, לא, לא רק, היה דיון מאוד מעמיק בעניין הזה בוועדת הכספים. נכון, נכון. את צודקת, הייתי שם. אבל זה לא קורה. את צודקת. נכון, את צודקת, גם לי, אני אומר יותר מזה, דיברתי עם הגורמים המעורבים באוצר וגם הם אמרו על פרסום הפרוטוקולים, אני גם אלחץ על העניין הזה כי זה הובטח לפני שבוע, אני רק אומר, יש שני מתווים, אנחנו יודעים שיש שני נושאים, נושא אחד הוא המחיר, סוגיית המחיר ומהו המחיר הנכון לדרוש, היא סוגיה מהותית שצריך לדבר עליה, האם פיקוח או לא פיקוח, עמדת האוצר הייתה ברורה, פיקוח שצריך לעשות פיקוח על המחיר, והדבר השני זה היה הסוגיה של האם ניתן לייצר תחרותיות, זה הייתה הדיון, מהו המודל, דיוויד גילו הוא לא מומחה לפיקוח על מחירים, הוא מומחה לתחרותיות, והוא אמר, האם אנחנו יכולים, באיזה אחוזים נובל אנרג'י יכולה להחזיק, איזה לא, ויש כאן, הפערים לא היו כל כך גדולים. אני חושב שהנושא כאן, זה כמו שאמרת, להתעסק בפיין טיונינג של ההחלטות האלה, צריך להפעיל לחץ. אם זה ילך למקום, אם זה ילך למקום של הכל או כלום, אז לא יהיה דיון ציבורי. אני באמת אומר, כי לא שם הפערים. הפערים הם, האם יהיה 20% מוחזקים או 30%, האם זה ייקח 3 שנים או 6 שנים, והסוגיה של המחירים, שם הפערים הגדולים. אני חייב לומר, תחום המומחיות שלי הוא מדיניות ציבורית, ואני אומר, כשבאים למאבקים ציבוריים, הייתי מנכ"ל אגודת סטודנטים,
כשהולכים לכיכרות וצועקים, והייתי גם במחאה החברתית וראינו את זה, כשהולכים לכיכרות וצועקים זה דבר אחד, אבל כשבסוף נכנסים לחדרים, ואני עוד פעם מכיר מה מתנהל היום ברמה הזאת של בין האוצר, משרד האנרגיה וכו', ויש שם אנשים, באמת, כל אחד מהאנשים שיושבים פה היה חותם עליהם, אנשים נפלאים שדואגים לציבור. אנשים נפלאים, גם במועצה הלאומית, גם במשרד האוצר, גם במשרד האנרגיה, הם אנשים ראויים, הם אנשים ראויים שדואגים לטובת הציבור, את חלקם אני מכיר אישית. מי שתשן את הדייסה הזאת זה משרד האנרגיה. רגע, ולכן, אני לא מגן על עמדה, אני בעד שאנחנו נלחם על הטובה של הציבור, אבל אני אומר לכם, אין כאן טובים ורעים. אני שם בצד את מה שאתם אומרים על תשובה או לא תשובה. מהצד של המדינה, הגורמים המעורבים דואגים, מכירים את פרטי הפרטים, דואגים לטובת הציבור. צריך לדרוש, ולכן חברים, אל לנו, ואני חוזר ובזה אני מסיים לדברים שאמרה שלי יחימוביץ', אל לנו לקחת את המקום הזה לפינות קיצוניות שיש פה טובים ורעים, וזה חורבן הבית או לא. יש כאן אכן על מה להילחם, גם על המחיר וגם על המתווה שיביא מקסימום תחרותיות. זה לא דיון על הרמה. אתה מתחיל את זה, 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 אתה מתחיל את ז